לפנות לחברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, שלצערי עדיין חברת כנסת בישראל. בשבוע שעבר היא עמדה פה והאשימה אותנו, את צה"ל, שאנחנו מפציצים בתי חולים. כך היא צייצה: חדרי ניתוח מופצצים, ריח זרחן באוויר, ירי חי על הכורים, ועדיין מתעקשים פה שהצבא המוסרי, והיא שמה את זה במרכאות, בעולם לא פוגע בחפים מפשע ולא תוקף בתי חולים. פשוט בושה וחרפה, גועל נפש, את שקרנית מתועבת. את עושה את זה בידיעה שלמה שאת משקרת, כי יש סרטון שמוכיח מי הפציץ בית חולים, ואין לי ספק שאת ראית את הסרטון הזה, ועדיין את בוחרת להכפיש את צה"ל. את משרתת את האויב, את משרתת את כל מי ששונא את מדינת ישראל, את השונאים הגדולים ביותר שלנו. אגב, הצבא הזה שאת מכפישה אותו כל הזמן, צבא הגנה לישראל, הוא שומר גם עלייך. ואני רוצה לגלות לך סוד קטן: אם חמאס היו מגיעים לעכו, הם היו שוחטים גם אותך, גם את המשפחה שלך, את השכנים שלך, את כל הסביבה שלכם היו שוחטים, כי הם לא מבדילים בין דם לדם. מי ששומר עלייך כדי שזה לא יקרה, שחמאס לא יגיע אלייך, זה צבא הגנה לישראל, שאותו את מכפישה כל הזמן. תתביישי לך. לא יאומן שהבחורה הזאת חברת כנסת בישראל, שמה שהיא עושה זה לדבר רעה נגד צבא הגנה לישראל. אויבים מבית. בטח לא יצא לך לראות גם מה עשו אותם חמאסניקים לערבים, לבדואים. כאילו הם הבדילו שהם שמעו ערבית, וואו, הם ממש ריחמו עליהם. את יודעת את זה טוב מאוד, אבל מהם את מפחדת. עליהם את לא מעבירה ביקורת. מעניין שאת הצילומי וידאו שרואים את אותם מחבלים שיורים על אזרחי עזה שמנסים לברוח לדרום, זה שהם יורים בחפים מפשע שלהם שגרים איתם, זה אין לך מה להגיד. זה את לא מעבירה ביקורת. על צה"ל את מעבירה ביקורת, צה"ל שמגן גם עלייך. האמת שאם היא הייתה חברת כנסת במקום אחר, בסוריה או באיראן, מעניין אם שם הייתה יכולה להפיץ שקרים על הצבא שלהם, מעניין מה היה קורה לה שם. לסיום, אדוני היושב-ראש, אני אגיד משהו שאמר לי אבא של נעמה בוני, זיכרונה לברכה, שנרצחה ב-7 לאוקטובר, מעפולה עירי, וכשניחמתי אותם, הוא אמר לי את הדבר הבא, שזה בעצם הברכה והקללה שלנו: אנחנו לא מוסריים בזה שאנחנו מוסריים מדי. אני מצפה ומייחל היום, וגם אנחנו לא בסדר שלא דאגנו לזה עד עכשיו, שמכפישי צה"ל ותומכי טרור לא ישבו יותר בכנסת ישראל.